יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמד יבירך חירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה וקרב משיחי. בחיי הון וביומי הון, ובחיי דחול בישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם, לעלמי עלמיה, יתפרח, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתעלל, שמי דיקושא בריחהו. ואלה מן כל ברכתה, שירתה, תושפכתה, ונחמתה, דאמירם בעלמה, ואמרו אמן. ויהא שלמה רבה, מן שמעיה, חיים וסבה, וישועה ונחמה, ושזפה, ורפואה, וגאולה, וסליחה וכפרה, ורווח והצלה. לנה לכל עמו ישראל, ואמרו אמן. ועושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ואמרו אמן.